Turkey. לא מתאים לך. מה? שדה תעופה. אתה יודע, קוקי, לפני הרעיון עם אדונה, הסתובבתי בוונציה, שזו פאקינג עיר שבנויה על מים, והבנתי משהו. שיש אנשים עם תעוזה. יש אנשים שחלמו בענק. שלום. מה נשמע? שחק איך אתה? לא, הפה שלי יבש, למות. I love Israel. Why? I mean, it's kind of like the... To me, it's the... היא קצת מקומטת. הידיים נוראיות. יש לה מבט בעיניים של זקנה. כל האנשים שראיתי אותך מתעניין, יש אחד שמבחינתי מעניין. מי? פרס. פרס? פרס. אתה משווה בכלל בין מדונה לפרס קוקי? מי היית רוצה להיות? מי הייתי רוצה להיות? כן. מדונה או פרס? כן. אתה שואל בכלל? אני מבין שהתשובה היא בוודאי שפרס. בוודאי שמדונה, מאמי. א', להתפשט ולהצטלם ולעונן במה כולם יודעים. אוי, שאתה נהיה חסוד, זה הרגעים האהובים שלי. זה לא חסוד! יאה.